הסדר האחרון וזה שאחריו. שפשפתי את עיניי נוכח הדוח על מצב האושר של הגלובוס, שהעמיד אותנו במקום ה-12 במדד האושר העולמי השנתי מתוך 149 ארצות. ולאור המקום המכובד הזה חשבתי איך אנחנו מעיזים לפעמים לקטר על חיינו. ואיך זה יכול להיות שבין סגר לסגר ובין בחירות לבחירות שהיו לנו בשנה שנתיים האחרונות, האושר רק עלה. וגם, למה בכלל פינלנד ראשונה? דבר אחד בטוח, בשלב הזה אין לי מושג אם להיות מאושר או לא, כי הטור הזה נכתב ביום הבחירות, והתוצאות האולי מפתיעות תיוודנה רק אחרי שהוא ירד כבר לדפוס. לעומת זאת, לפחות אני והטור יודעים היטב שמחר מוצאי שבת, ערב פסח, ושזה אגב מוזר שליל הסדר חל דווקא בצאת השבת, כשהכל יוצא ולא נכנס. זהו, ועכשיו כיוון שחג הפסח גרם לי אושר גדול רוב חיי, אני רוצה לנסות לספר לכם על הסדר האחרון ועל זה שאחריו. אז בואו נתחיל מההתחלה. כשהייתי ילד בן 6, פסח עורר תשומת ליבי בעיקר בגלל משחקי הכוחות על רווח והפסד, בין הילדים הטייקונים בעלי האגוזים. כמובן בגלל עצירת הספקת הלחם, בוען של המצות, אפי קומן וכוסו של אליהו הנביא, שטעיתי, תמיד זה העסיק אותי אז, אם הוא באמת נכנס בדלת ושותה את כוס היין כשיורדים על הגויים ושפוך חמתך. מה שכן אהבתי את החג הזה מכל החגים. אהבתי לבוא לסבתא וסבא שלי, שם התנהל הסדר המשפחתי המופתי שלנו מדי שנה. וסבי, הוא היה בלי ספק מנכ"ל הסדר הטוב ביותר בימים ההם. לבוש מצנפת, לבנה, הוא היה מניח את עצמו על קרים גדולים. עושה סדר כהלכתו פיקס. ולמשפחה הקטנה, שזה עתה שיקמה את עצמה משואת אירופה ועלתה לארץ, הסדר הזה היה בשבילנו פצצה. וכשהיינו נוסעים אל ביתו בקריאת ים ג' שבקריות, בסוף הקריות, הייתי עולה ישר למקום הראשון במדד האושר, כי אהבתי את הנסיעה באוטובוס הירוק של אגד, מהתחנה המרכזית בתל אביב, שיחסית לעובדה שבני ישראל שוטטו במדבר 40 שנה, נמשכה עם הפסקה לגזוז, אותו פרק זמן כמו של טיסה לאנגליה. וגם היה בונוס. לא פעם ראיתי מהחלון את הים. 12 איש בלבד הלכו עד היום על הירח. עדיין עם כל הכבוד לאירוע המדהים הזה שהיה בו צעד קטן לאדם וצעד גדול לאנושות, לא המציאו עד היום את חג הירח, שבו נניח מתכנסים כל בני האדם בעולם ומספרים את ההגדה על החללית ו-12 האנשים. אז חג הנחיתה על הירח אין, ואילו חג היציאה מעבדות לחירות, יש. כי אנחנו היהודים זוכרים גם זוכרים. ואם במרכז הסדר עמד אז עבורי האפיקומן, אני זוכר היטב שתמיד מצאתי אותו בקלות יחסית. למה? כי כמו שאתה משחק עם ילד בחיובים, בכדורסל, ונותן לו לנצח אותך, ככה דאג סבא שיראה בזווית העין הצעירה שלי איך הוא מחביא אותו מאחורי גבו. זה היה טקס מלא מוזות. בעיני רוחי ראיתי את כל בני ישראל נכנסים להול, מסדרון, וצועדים שורות שורות, עד שהיו מגיעים לאמבטיה שהייתה נקרעת לשניים כמו ים סוף. ולימים, כשראיתי לראשונה בקולנוע את הסרט עשרת הדיברות, עם צ'רלסטון הסטון, שהיה לבטח הכי משה שהיה אי פעם, ישבתי נפעם. כי בסרט המפואר ומלא האפקטים שביים ססיל בדמיל, נכנסו בני ישראל כמו גולשים לים, לים סוף, שנחצה לשניים ועמד דום לכבודם. ובהוראה את המתכל של משה, שכלל את אהרון ויהושע, טבעו המצרים בענף מטה הקסמים ההרי פוטרי שאחז בידו. וואה, זה הסרט אדיר. ורק אחרי מה שעברנו עם הקורונה אפשר להבין את גודל מגפות הדבר והשכין שפרעו חטף. ולאור פעליו של משה להבין מה זה מנהיג ומה זה עם. פרעו היה אובססיבי כלפי בני ישראל שכונו אז העבריים, כי כוח העבודה שלו ירד פלאים כשהם יצאו מהערים שבהם עבדו בתמורה עלובה. אבל מה שהוא לא ידע הפרעה הזה, זה שממשה עד משה לא קם כמשה. וכך חגגנו את הסדר ההוא בשנת 1959,
ואחריו נסענו את כל הדרך המתישה הביתה לשכונת ביצרון שבה התגוררנו. ואגב, מהר מאוד התפקחתי והבנתי שסבא שלי שתה מהכוס של אליהו שלא ממש בא. פשוט הצצתי וראיתי שהוא עושה את זה. ואחר כך עברו עלינו עוד כמה סדרים עד שסבא שלי הלך לעולמו. ויותר לא נסענו לקריה הקטנה. והתחלנו לעשות סדרים בבית. אלא שהם נהיו יותר עצבוביים, עצובים ומעיקים. כי חסרונו של מנכ״ל הסדר הכי טוב שקם בעולם ניכר לעין. עסק ביש, חשבתי, כשהיינו ממלמלים די במהירות את האגדה וממתינים בקוצר רוח לביצה הקשה, לחרוסת ולקרפס. ועדיין עבדנו בזה ושרנו את מה נשתנה וסחבנו את האפיקומן, ועדיין אבא הבטיח לנו דברים שלמחורת, מחורת הסדר שכח ולא קיים. שטויות. זה היה משחק הבטחות שלא מתקיימות, בערך כמו הבטחות בחירות. אחר כך התחלנו לפקשש סדרים, כלומר, הם נהיו קצרים יותר ויותר, ולא פעם דהרנו כמוכה עמוק לסוף האגדה כמו לבחירות. הסתפקנו בלשיר רק את חד גדיה, חד גדיה. מה, אני אוהב את השיר הזה. והילדים החדשים גילו כבר יותר עניין בסופר מריו מאשר במשה. וכשאבא נפטר, לפני 17 שנה, ועל אחותי הוטל להיות אחראית על הסדר, היא לקחה אותו כדרכה, אחותי נאווה, ברצינות, אפילו התפיסה את האגדה שהורינו אמרו כמעפילים כשהיו במחנה ההסגר בקפריסין, אחרי שהבריטים לכדו את אונייתם ליד חופי הארץ. וזו הייתה ממש חגיגה בסנוקר, סליחה, חגיגה בסדר. תמיד מצאתי באגדה משהו שאפשר היה לקחת לחיים, ולא רק את המשפט המשתמע ממנה, עברנו את פרעה, נעבור גם את זה של מאיר אריאל. דווקא מצאתי יופי בתמימות של מה נשתנה הלילה הזה. מה נשתנה? יופי שהעיד על הרצון לעשות שינויים, ממעבר דירה נניח, עד חילופי שלטון, מסוף מגפה ועד נסיעה נניח לחוץ לארץ שממש בא לי. אבל הדבר הכי חשוב שלקחתי מהסדר, הוא ההתכנסות המשפחתית. וזה מה שעבד לנו, כשאחותי ואימי נפטרו לפני 3 שנים, שתיהן, בהפרש של שבועיים זו מזו. ולפתע הכל נתקע בנפש. אז אני לא זוכר ממש את הסדר האחרון שעשינו בטרם כל זה קרה. אני זוכר יותר את זה שלא עשינו כבר. את העובדה שמרוב כאב על האובדנים במשפחה העדפנו לנסוע לחוץ לארץ, והסתובבנו ברחובות רומא ובבית קפה איטליאנו, קראנו כזוג בודד את האגדה על 2 אספרסואים קצרים. ומהלך הזמן, התחלתי לחוש שמשהו נעקר מתוכנו, ולמרות שחזרנו לעשות סדרים מלבד סדר הסגר העצוב של הקורונה, הם נהיו פשוט חפוזים ופחות אלגנטיים. והנה ההפתעה, כשהתברר לנו לפני כמה שבועות שדווקא השנה אנחנו לא יכולים לכנס את כולם לסדר אחד ענק, כי כל משפחה מהמשפחות של הילדים שלנו התפצלה למקום אחר, עשינו דבר גדול, התכנסות טרום סדרית. אצל ביתי שבוע לפני, כלומר בשבוע שעבר. וכך לראשונה, אחרי שנה מורטת עצבים, התכנסנו אנשים, נשים וטף, הרוב אחרי חיסון שני וחלק אחרי החיסון הראשון. והיה אוכל טוב ואמירת אגדה מוקדמת ויין ושיחות נפש והמון איחולים מוקדמים, חג שמח. כשצילמתי את כולם התברר שמרוב אנשים הם כמעט לא נכנסו לי לרוחב האייפון. אבל חשבתי שגם אם העולם יפלן לנו עורף במהלך השנה הזאת, ולמרות שאנחנו לא פינים, דנים ושוויצרים, מקום ראשון, שני, שלישי במדד העולמי, עדיין יש בתוכנו עוד המון מקום לאושר. אבל, ותמיד יש אבל, כמובן שאז לא ידעתי עדיין את תוצאות הבחירות. זהו, שיהיה לכם סדר נעים וחג שמח לכולם, ותשמרו על בריאות טובה. חג שמח, שלמה ארצי. היה זה יום בהיר, שמיים בלי ענן, זה לא גן עדן פה, אם יש גן עדן שם.
אפילו האוויר היה פתאום מתוק. שאלתי מה קרה, שאלתי מה קרה, למען האמת צריך לומר פשוט, רציתי כבר להתאבד איתך מרוב יאוש. תמיד אחרי השערות נרגע פתאום. שאלתי מה קרה, שאלתי מה קרה היום. לפני 30 שנה מבית הספר על אופניים שאבי קנה, הרגשתי ככה מאושר